שלום לכולם, תכירו בחורצ'יק חדש, שחר, מצטרף לחגיגה. כן, לחגיגה פה של החשמלי, כמובן יבגני כרגיל. בלעדיי גם אי אפשר. אנחנו נמצאים ב... פרדס חנה. מה יש לי עם פרדס חנה? אני צריך לבוא לפה לפחות איזה כמה פעמים בשביל לזכור את השם הזה. אני מצטער וגם אני עולה חדש, חבר'ה. 24 שנה, אבל זה אוכל נראה לי. בסדר, גם אשתי, אני כבר 20 שנה, גם אני, אתה יודע, מגיל 4. בקיצור, שחר בחור שהכרתי אותו גם דרך השטויות שלנו, דרך התכתבנו בפייסבוק. כן, התחלנו משהו כזה. ראיתי סרטון שלך, והצעתי לכם לבוא לטייל כאן, ושאלתי אם אפשר להצטרף אליכם. בקיצור, וככה הכרנו בחור נחמד. שייקי היום לא הצליח לבוא. חגי גם, כל אחד יש לו את הסיבה, תראו איזה מקום אנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים על איזשהו הר, זה היה מסלול פעם, הנה מקפצה. הולכים עכשיו לאיזשהו, מצאנו עם רחפן, איזשהו אזור כזה, יותר כאילו מפותח, יותר נקי, וזהו, ואתם כל השאר תראו בהמשך. שחר גם יגיד על עצמו קצת, ו... יאווה. אני שחר. בן 20 עם 19 שנות ניסיון, רגיש, ספונטני, בעל חוש הומור, נשוי. בכיף. בכיף. וואי, אהבה של החיים שלי, כן. היית שואל אותי לפני 5 שנים, יש מצב להתחתן, הייתי אומר לך, דימה, הפילו אותך על הראש בתור תינוק, אבל וואי, אהבה של החיים שלי. ברוך השם, טוב לפרגן לאישה, אחי. אין, באמת, באמת. איך הגעת לטרקטורון? לפני 10 שנים עשיתי... תאונת אופנוע מאוד מאוד קשה, הייתי רוכב ספורט, הייתי... והייתה לי תאונה קשה עם פגיעה רב מערכתית, קצת בקצרה פגיעת ראש, שבר מרוסה בכתף, 45 שברים בצלעות, אנוריזמה ביבי עורקים, קרעים בתחול, קרעים בשתי עריות, חזה דם וחזה אוויר דו צדדיים, תחול שהתפוצץ, 5 חוליות שבורות בגב וחוט שדרה קרוע, למזלי, חלקית. דקה. חבר'ה, שתבינו את הסיפור, אני יודע קצת, כאילו התכתבנו, אבל את הפרטים אני לא יודע, מה שאתם עכשיו שומעים, אני שומע פעם ראשונה, את האמת, נכון שחר? כן, זה לא, זה בא כזה, שונה. דיברנו, אמרנו, אנחנו מספרים את זה, ילדים, תקשיבו את אותם ילדים שרק מתחילים, תקשיבו לבן אדם, אני אומר לכם את האמת, ודיברתי עם שחר ואמרתי את זה, אנחנו נעשה, זה, בעיניי זה הולך להיות אחד הסרטונים ה... לא חיובים מבחינת יעני עם תוכן, אחי, אתה יודע, עם משהו, אחי, תקשיבו, תראו את זה עד הסוף, ותקשיבו לבחור. יש לו באמת, באמת ניסיון רב, ותקשיבו. בוא תצלם אותי כאן מאחור, רק שתבינו, אני היום, אני הייתי, לא הייתי אמור ללכת. בכלל, כאילו. בכלל. איכשהו על כוח רצון, אין הסבר, אבל אני עד היום הולך עם מקלות ואני הולך לאט. תבינו, הבן אדם מרכיב לעצמו, שתבינו, קודם כל שחר, כל הכבוד, אחי, אתה גדול מהחיים בעיניי. אתה, הנה חבר'ה, ועוד פעם אני אומר, כנראה זה כל פעם יהיה, כל פעם, הישראלי היפה. תראו את הבחור הזה, זה הישראלי היפה. אל תסמיק, אחי, אל תסמיק, הכל טוב, אחי, אני תמי טוב לפרגן לאנשים. ובקצרה, עפתי מהאופנוע בהשכבה, החלקתי ועפתי לתוך גדר הפרדה, הפלדות שיש לאורך הכביש, נתקעתי בה... ממש התלבשתי על מוט תמיכה שיוצא מהכביש ותלשתי אותו מהרצפה עם הגוף. במקום להיחתך לשתיים. גם הייתי מאוד מאוד חזק ושרירי אז, אבל מה שיותר חשוב זה שהייתי ממוגן מכף רגל עד ראש. גם עכשיו, כמו שאתם רואים, אני עם מיגונים מלמטה הכל, אפילו שאני לא יותר מדי משתולל, פשוט תודה, כי אני תודה. לא רוצה לקחת צ'אנס ו... ואצלי זה עוד יותר, יש פחות רזרבות. חבר'ה, הבחור הזה נמצא פה היום, הרבה... ראיתי את התמונות שלו, הרבה בזכות, נכון, איך שהוא היה נראה, כושר עניינים, מיגון. חבר'ה, באמת, הנה, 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 יש לכם פה הוכחה. אני לא המצאתי כלום, באמת, הנה, חבר'ה, הבחור פה, אני מבסוט שככה אני הכרתי אותו, תמשיכו להקשיב. אז גם עכשיו חם לי, לא נוח לי, אבל מגרד בטוח. לי, אבל... בטוח, אחי. כן. פשוט בטוח. כן. זה הכל. כי... שחר. ואז... עוד שני דברים אחרונים. הרבה דברים, לא, אני, יש לי השאלות גם. לכל הילדים, אוקיי? ווילי וסטופי וכל ההשתוללויות האלה, זה נורא נחמד, אבל בתכלס זה לא עושה את רוכבים.
אוקיי? גם שימפנזה בקרקס יודעת להרים גלגל על אופנוע. האמת, האמת. דבר השני, מה שאתם עושים, תרכבו, אל תרכבו יותר מהר ממה שהמלאך השומר שלכם מסוגל לעוף. איזה מילים, תקשיבו, באמת. וזהו, חוץ מזה, אם אני הייתי מסוגל, חוץ מזה, אני עדיין אוהב אופנועים, אין לי שום דבר נגד זה, לוקחים סיכון. אז כאן נכנס העניין של המיגונים, כי באמת, אני לא הייתי כאן היום אם לא הייתי ממוגן מכף רגל ועד ראש, בהכי איכותי שיכול להיות. לקיצור, שאלה ככה פשוטה. כן. אתה כרוכב מנוסה וזה. בן אדם, ימשיכו לקנות אופנועים, הכי כמו שימשיכו למכור את הנשקים, כן? מה ההמלצה שלך? בן אדם עכשיו בלי ניסיון, הוא רכב על איזשהו טוסטוס והוא סתם מביא... אפילו אתה יודע, בוא נדבר על הלהיט, טימקס. מה הצעדים הראשונים שהוא צריך באמת לעשות, ובאמת ככה תגיד? יש דברים בסיסיים, אני אמנה דברים עכשיו שאני יכול לחשוב עליהם. בקטנה. כן. קודם כל תבינו שאופנוע וגם טוסטוס, גם קטנוע, אוקיי, כל כלי שהוא דו גלגלי, הבטיחות בו לא באמת מבוססת על בלימה, הבטיחות בו מבוססת על צפייה מראש והתחמקות. אוקיי? זאת אומרת, אל תצמדו למכוניות. שמירת מרחק. כן, תשמרו יותר מרחק. תסתכלו קדימה, לא על הרכב שלפניכם. תסתכלו קדימה, קדימה, מה הולך לקרות. עוד דבר, כשאתם רוכבים, אוקיי? אל תרכבו בצד של הנתיב, תרכבו באמצע, אוקיי? קחו בעלות על הנתיב, אחרת יעקפו אתכם. אותו דבר, לא, סליחה, אבל הפוך ברמזורים. עצרתם ברמזור? קחו כמה שיותר ימינה, אוקיי? כדי שחל וחלילה. שלא איזה רכב מתפרץ או רכב מתנגש מאחורה, משהו שכאילו... דוחף אותך, כן. ידחפו אתכם, אוקיי? וזהו, ופשוט... לזהר, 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 לא לאבד את הראש. נכון. תהנו, אבל תהנו עם כיף. תחזרו הביתה, יש לכל אחד משפחה. ודבר אחרון, אוקיי, כאילו, קחו בחשבון, תדעו שמי שרוכב, אין דבר כזה לא יקרה לי. אתה רוכב עד התאונה הבאה. היא תהיה קלה, היא תהיה קשה. אבל היא תהיה. אבל היא תהיה. זה הכל. אוקיי, הוציאו לפני התאונה הזו, חודשיים לפני התאונה הזו שבה שברתי את הגב, הוציאו לי בניתוח פלטינות מתאונה שבה שברתי את הרגל, כמה שנים לפני זה, גם כן באופנוע. זה תמיד קורה. אוקיי? חבר'ה, לזהר. אי אפשר לצחת את הפיזיקה. בבקשה. מעבר לזה, תהנו. כן. ואנחנו עכשיו עם שחר נלך ליהנות. ככה ממני, כן? אני מכיר אותו... שעתיים. כן. אנחנו לא משקרים, הלו, פה אין שקר. שעתיים, ואני אוהב את הבחור, ובאמת, כל פעם כנראה אני אעשה את זה, אתם תראו את הישראלי היפה. לא רוצה את החרה. יש הרבה ישראלים טובים, חבר'ה טובים. ואתם תראו אותם פה בערוץ, ואנחנו נמשיך הלאה. זי גזמות.